היום נלמד כמה זה חשוב ללמוד תורה לשמה. מה זה אומר לשמה? כי אני יכול ללמוד תורה בשביל הכבוד שלי, שאנשים יגידו שאני תלמיד חכם, או שאני חכם, או שאני כל מיני דברים. לשמה זה לשם השם, כי בורא עולם אמר לך לעשות את זה, שמצווה ללמוד תורה, ואתה פשוט לומד תורה. אז מה המעלה? אמר רב אלכסנדרי, כל העוסק בתורה לשמה, משים שלום בפמליה של מעלה ובפמליה של מטה. הוא גורם לשלום בעולם הזה, וגם בעולם למעלה, בעולם של המלאכים ושל בורא עולם. וצריך להבין את זה, כי בעולם הזה באמת חסר לנו שלום מאוד מאוד. היה טוב שיהיה פה יותר שלום, אבל בעולם של מעלה, מה, יש מחלוקת או משהו כזה? אבל זה אני משאיר לכם. ומה המקור שנאמר? או יחזק במעוזי יעשה שלום לי, שלום יעשה לי. אז רואים שכתוב פעמיים שלום, אז אנחנו לומדים שלום בעולם הזה ושלום בשמיים. רב אמר, מה קורה למישהו שעוסק בתורה לשמה? כאילו בנה פלטרין של מעלה ושל מטה, כאילו בנה ארמון בעולם הזה, וגם כן בעולם למעלה. והמקור שנאמר, ואשים דבריי בפיך ובצל ידיי כסיתיך לנטוע שמיים ולייסד ארץ. אז אנחנו לומדים לנטוע שמיים ולייסד ארץ, שגם למעלה וגם למטה הוא בונה פלטרין, שזה ארמון. רבי יוחנן אומר, אף מגן על כל העולם כולו בזה שהוא לומד תורה לשמה, הוא מגן על כל העולם. והמקור שנאמר, ובצל ידיי כיסיתיך, שהבורא עולם מכסה ומגן על העולם בגלל לימוד התורה. ולוי אמר, אף מקרב את הגאולה על ידי לימוד תורה לשמה, אתה מקרב את הגאולה. והמקור שנאמר, ולומר לציון עמי אתה. אז רואים משם שזה מקרב את הגאולה, אבל הנקודה התחתונה היא, bottom point is, שללמוד תורה לשמה זה מעלה מאוד מאוד גדולה, הלוואי שנזכה.